אז היי לכולם ויום חמישי שמח. איזה מוזר זה להגיד יום חמישי שמח. לא נורא, נצטרך להתרגל לזה. אז אתמול העליתי לכם סרטון ביחד עם סולי, שבו השיער שלי היה ככה מסודר בצורה הזאת. זה היה מין ניסיון ראשון שלי לא יודעת, לסלסל קצת או להשתגע קצת עם השיער שלי. להשתגע, אני מתכוונת כאילו להשתגע עוד בגדר הנורמלי, לא כמו הרסטות שהיו לי פעם, לא משנה. קיבלתי מלא תגובות על מה עשיתי בשיער, איך עשיתי את מה שעשיתי בשיער, מה אני עושה בשיער, אם אני יכולה לעשות סרטון על השיער שלי, והחלטתי כאן לפתוח בפניכן את סרטון השיער הגדול. אני מתכוונת לדבר פה לא רק על התסרוקת הספציפית הזאת, אלא גם בכללי, על מה אני עושה בשיער שלי. זה הולך להיות סרטון די חופר, הולכות להיות בו מלא הפתעות לקראת הסוף, שווה לכן לחכות. זהו, בלי יותר חפירות, בואו פשוט נתחיל. אז אני אתחיל ככה מהדברים הבסיסיים. בדרך כלל בשיער שלי הדברים שאני משתמשת בהם הם שמפו ומסכה, לא שמפו ומרכך. אני מוצאת שמרכך יחסית מזיק לשיער שלי, גורם לו להמון המון נשירה, מייבש אותו לטווח ארוך, וכשאני חופפת רק עם שמפו ועם מסכה, אז באמת אני מרגישה שיש את השמפו, שזה הצד שממש מנקה את השיער שלי ואת הקרקפת שלי, והמסכה נותנת לשיער שלי לחות וגורמת לו באמת להיראות נפלא, ואני יכולה די לדלג על השלב של המרכך. אני עושה את זה משהו כמו בחצי שנה האחרונה, וממש ממש נהנית מהתהליך הזה. השמפו שאני משתמשת בו כרגע זה השמפו הזה. זה שמפו של ז'רנטיק. ז'רנטיק זאת החברה של הפנים שאני משתמשת בה, למי שככה השם היה מוכר. החלטתי לנסות שמפו שלהם. האמת שכשראיתי את הבקבוק שלו, אז אמרתי, זה קטן, זה בטח יספיק לי לכזה יום-יומיים. האמת שהתחלתי להשתמש בו עוד ממתי שהיה לי שיער ארוך, כאילו ביום שהסתפרתי, התחלתי להשתמש בזה. אז אני מניחה שהוא גם נמשך לי לאורך יותר זמן, גם בגלל שבאמת השיער שלי יותר קצר, ואני צריכה להשתמש בפחות חומר, אבל גם כי באמת עם השמפו הזה אני מרגישה שחפיפה אחת מספיקה לי. בדרך כלל עם שמפוים אחרים שאני משתמשת בהם, אני אוהבת מאוד להשתמש בפינוק או כל מיני כאלה, אני קצת מרגישה שחפיפה אחת משאירה את השיער שלי במצב ביניים כזה, ואני צריכה עוד חפיפה, ובגלל זה אני חופפת פעמיים, ובגלל זה אני גם משתמשת בהרבה יותר מוצר. אז זה כרגע השמפו שלי, אני ממש ממש מרוצה ממנו, אני משתמשת בו כבר כמה חודשים טובים, והדבר הזה לא נגמר. אז אחרי השמפו אני משתמשת במסכה. המסכה שאני משתמשת בה כרגע היא המסכה הזאת של אינדולה. יש לי שלוש מסכות שהן ה-Holy Grail שלי מבחינת מסכות. אתם רואות פה בערוץ שאני כל הזמן אוהבת לנסות מסכות חדשות. אני כל הזמן מתנסה בכל מיני מוצרים יותר זולים, יותר יקרים, כי מין מסכה לשיער זה משהו שאני לא כל כך מחויבת אליו, אבל יש שלוש מסכות שמתי שאני מרגישה שהשיער שלי ככה צריך מסכה טובה, אז יש את השלוש שאני אגש אליהם. יש את המסכה של ג'ול, שראיתם אותי כבר מדברת עליה כמה פעמים, אני ממש אוהבת אותה. שמעתי עליה בעיקר ממורן טרסוב, שאין מי שלא מכירה אותה פה ביוטיוב, ומורן מדהימה, ומורן היא מסוג האנשים שכל מה שהיא אומרת אני כאילו אוקיי, כזה אני צריכה. אז על המסכה של ג'ול שמעתי ממורן והתאהבתי בה. יש מסכה של אורכידאה שגם ראיתם אותי כבר מדברות עליה בערוץ, המסכה החומה של אורכידאה. אני חושבת שזאת אחת המסכות הכי טובות שיצא לי להשתמש בה בעולם. היא מהממת, היא שמיכה, היא מעולה, והאמת שיש לי פה אחת חדשה להשתמש בה אחרי שאני אסיים את זאתי. מהממת המסכה של אורכידאה, אחת הטובות שיצא לי להשתמש בהן. ויש את המסכה הזאת של אינדולה, שאין, היא פשוט משהו אחר, היא מריחה מדהים, היא משאירה את השיער שלי כל כך רך ונקי. זאת מסכה ספציפית שהיא מסכה לשיער פגום, אחרי שנגיד אני עושה ימים כמו זה, שאני מין מתעללת קצת בשיער שלי, מחממת אותו, מחליקה אותו, מסלסלת אותו, כל מיני כאלה, אני ממש אוהבת להשתמש בה. היא נותנת לי הרגישה שאני יוצאת מהמקלחת כאילו השיער שלי חדש אחרי תספורת. ממש ממש אני אוהבת אותה, יש לה ריח רענן וכיפי וכזה פרש אחרי של מקלחת, מאוהבת בה, ואולי תחכה לכם גם בסוף הסרטון. המוצר הבא שהשתמשתי בו לסידור שיער הזה היה בעצם מייבש שיער. זה מייבש שיער של עמיקה, אני חושבת שיש לי אותו משהו כמו חודש, ואני חושבת שהוא מציל אותי. למי שזוכרת את הערוץ שלי, למי שככה צופה כבר הרבה זמן וראתה את הערוץ שלי עוד בשנה שעברה בתקופת החורף, יודעת שבשנה שעברה בחורף מרוב שהתקררתי והשתעלתי סדקתי את הצלע.
עכשיו, מה שקרה, עכשיו יש כמה ימים חמים, אבל לפני זה היו כמה ימים קרים, ומה שקרה זה שאני בימים האלה הייתי בהיסטריה, לא להיות עם שיער רטוב אחרי מקלחת, כאילו, הכל רק לא להתקרר, מוכנה לעשות הכל רק לא להיות חולה. ובעצם הדבר הזה של המיקה זה אחד הדברים שהכי הכי הצילו אותי בזמן האחרון. מעבר לזה שהוא ככה מייבש את השיער, הוא בא בקופסה שלו עם גם שני ראשים כאלה שיכולים ממש כזה לעשות פן. מעבר לזה יש לו פה גם אופציה להוציא אוויר קר, מה שנותן לי את האופציה לייבש את השיער שלי, אם אני לא שמה על זה מכסה בכלל ואני סתם כאילו מעבירה את זה על השיער, זה מייבש את השיער שלי בלי חום, זאת אומרת שאני לא צריכה לשים על השיער שלי כל מיני תכשירים, אני יכולה ללכת לישון אחרי מקלחת בלי שיער רטוב, לא לקום בבוקר עם כל השיער מצ'וקמה כזה כי ישנתי עליו רטוב כל הלילה, פשוט מייבש לי את השיער, מייבש את השיער ממש ממש יפה וממש מהר. וכן, אני חושבת שזה ממש כאילו אחד המוצרים שהשתמשתי בהם הכי הרבה בחודש האחרון, אני כאילו כל יום אחרי מקלחת מייבשת את השיער עם זה, זה לא מזיק לי לשיער, אני לא צריכה לשים איתו עוד חומרים כי זה פשוט אוויר קר. ומעבר לזה, אם אני רוצה להחליק את השיער, לעשות פנים וכאלה, אז גם יש לי את האופציה לעשות את זה איתו, אני מאוהבת בו. מעבר לזה שהוא כאילו פשוט מעולה, הוא גם יפהפה, העיצוב שלו מדהים, ועמיקה, חברה ישראלית, ממש לפני כמה ימים ראיתי שניקי טוטוריאלס התחילה להמליץ על דברים שלהם, כאילו באמת אני חושבת שהמון ממליצים עליהם ויש על מה, לא יודעת, אני ממש התאהבתי במוצר הזה מאז שהוא הגיע אליי, אני בסביבות החודש פשוט לא מפסיקה להשתמש בו, הוא פשוט מהמם ביופיו ובתוצאות שלו. אחר כך, כדי להשיג את התסרוקת הזאת, הייתי צריכה להשתמש במסלסל. אז לפני השימוש במסלסל, השתמשתי במגן חום הזה של ג'ול, אני חושבת שזה ממש ממש רלוונטי להשתמש במגן חום לפני ששמים איזשהו מוצר שמאוד מחמם את השיער. גם אם זה מסלסל או מחליק שהוא מאוד מאוד חדיש וקרמי ולא אמור להזיק וכל הדברים האלה, עדיין חשוב להגן על השיער. הקצוות שלי היו מאוד שרופים, הסתפרתי בגלל זה, אני לא רוצה שהדבר הזה ייגרם עוד פעם, אז ככה תפסתי את הדבר הזה של ג'ול, הוא מהמם, הוא מגן על השיער שלי מחום, אני ממש לא רואה שהקצוות שלי ככה מתפצלים או ניזוקים בעקבות כל הדברים שאני עושה עליהם, אז אני ממש ממש מרוצה ממנו, ואולי גם תופתעו בכאלה לקראת סוף הסרטון. ואת הסלסול עצמו עשיתי עם המסלסל שיער החדש הזה של רמינגטון, יש בו מין מחל כזה פה שצריך למלא אותו במים לפני השימוש. האמת שזה המסלסל הראשון שיש לי, בחיים לא סלסלתי את השיער לפני זה, וממש ממש פחדתי מכל התהליך הזה, ממש פחדתי שאני כאילו הולכת לחטוף כוויות בידיים, ושאני לא יודע לעשות את זה נכון, וששום דבר לא יסתדר לי בשיער, הדבר הזה הולך להתאפס לי על האצבעות, וכאילו אני רואה שחורות. אני חייבת להגיד שהדבר הזה זה אחד הדברים הכי כלילים ופשוטים שיצא לי להשתמש בהם, באמת. ממלאים פה את המים, שזה גם שוב ממש פשוט, כאילו פשוט מוציאים את המיכל הזה, ממלאים בו את המים ומחזירים את זה. יש בו כפתורים להפעלה, ויש להגביר את המעלות ולהנמיך את המעלות, ויש פה מין מסך שברגע שהמסלסל פועל אז אפשר לראות על כמה מעלות אני מסלסלת את השיער, ובהוראות שלו ממש רשום על מה הם ממליצים, ואם יש שיער כזה אז פחות מעלות, ואם יש שיער כזה אז יותר מעלות, ופשוט ממש ממש קל ונוח לשימוש, ממש היה קל לתפעל אותו. אני הכי מרוצה ממנו בעולם, הוא מתחמם בשניות, הוא מתקרר בשניות אחר כך, שזה גם ממש חשוב. הוא מגיע עם מין קייס כזה, שאם עכשיו אני רוצה להכניס אותו למגירה, ואני לא רוצה שהציפוי שלו ככה יארס לי, ואני לא רוצה שהמכשיר המהמם הזה ייפגם, אז אני מכניסה אותו לתוך הקייס, ואין, פשוט מהמם, הכי התרשמתי ממנו בעולם, ואני חושבת שאני הולכת ככה לנסות ולאמץ כל מיני תסרוקות כאלה. ובסוף ככה בשביל לתת טאץ' סופי לתסרוקת, האמת שזה לא רק עכשיו, לא רק עם גלים, כאילו אני עושה את זה כל יום כשאני יוצאת מהמקלחת או כשאני קמה בבוקר ובא לי כזה לתת איזה אומף לשיער שלי, אני משתמשת בסרום קרטין הזה, זה סרום של אורכידאה, אותה החברה שממש אהבתי עם המסכה החומה. הוא מהמם, הוא נותן לשיער מין ברק כזה, כאילו יצאתי מפרסומת, כאילו אתם קולטות את הברק שהולך לי על השיער, על הטלטל הזה פה? כאילו, מדהים, זה הכל מהסרום הזה, אני ממש ממש אוהבת אותו, צריך להשתמש בכמות מזערית, באמת, כאילו אני אומרת לכם, גרגיר של אורז, של סרום, אני מעבירה אותו ככה בין הידיים, עושה ככה על כל השיער, והוא פשוט מהמם, הוא מהמם, אני מתה עליו, הוא קצת החליף את השמן המרוקאי שלי, ואתן יודעות כמה שאני אוהבת את השמן המרוקאי שלי,
לא קל להחליף אותו. הוא לא שמן, הוא יותר סרום, אבל הוא נותן בשבילי את אותו אפקט של השיער שלי, פתאום נראה כאילו יצאתי מפרסומת. אני ממש ממש אוהבת את זה. אז אחרי שאתם ככה ראיתם איך אני מטפחת את השיער שלי ואיך עשיתי את הגלים שלי, בא לי לפנק אתכם במלא דברים, אז תתחילו לרשום, כי יש פה כל מיני דברים. סתם, כמובן שהכל יהיה רשום למטה בתיבת מידע, כל התנאים וזה להשתתפות בכל דבר בנפרד, יהיה רשום הכל למטה בתיבת מידע, אבל ככה תנו לי לספר לכם. הדבר הראשון, הדבר ההורס הזה של המיקה, בקוד קופון מישרן 15 תוכלו לקבל 15% הנחה לרכישה על מוצרים של המיקה, באתר של המיקה, שכמובן אני אשאיר אליו לינק למטה. תשימו לב שיש באתר של המיקה גם כל מיני קיטים של דברים, נגיד איזשהו מוצר ומחליק, או מסלסל ומחליק, או כל מיני דברים כאלה, וחלק מהקיטים הם כבר בהנחה, והקוד קופון שלי ייתן לכם כפל מבצעים, הנחה על הנחה, זה ממש ממש מגניב. את המוצרים של המיקה אתם כמובן יכולות לקנות באתר שלהם, אתם יכולות לקנות בכל מיני מספרות מובחרות בארץ וברשת אפריל. הדבר השני שרציתי להציע לכן כמתנה, אם ראיתם בבלוג האחרון שלי, אני אצרף לזה גם לינק למטה, הלכתי לעשות כזה מין מהפך לפורים, הפכתי לקליאופטרה והיינו במספרה של רוני חתוקה, והוא ככה הפך לי את השיער לחלק חלק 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 כמו של קליאופטרה, משהו מדהים. בכל מקרה, אז ככה אני מגרילה לכן, למי שתרצה, משהו אצל רוני חתוקה. זה יכול להיות תספורת אם מישהי רוצה, זה יכול להיות גוונים או צבע אם מישהי רוצה, זה יכול להיות כאילו כל אחת והשיער שלה. אני לא אגיד רק צבע, כי אם מישהי תזכה והיא לא רוצה לצבוע אז אין בשביל מה, אבל זה פשוט יהיה מין גמיש כזה, מה שתרצו, אבל מגיע לכם משהו במתנה אצל רוני חתוקה. אתם מוזמנות ללכת לראות את הוולוג אצלו כדי לראות עד כמה מהמם הוא עושה לי את השיער. אני רק אציין שכל אחת מהגרלות האלה תהיה הגרלה שונה, כאילו אחת כזה לפייסבוק, אחת לאינסטגרם, אחת לפה, כאילו כל דבר יהיה כזה משהו טיפה שונה, הכל יהיה רשום למטה בתיבת מידע, פשוט בא לי לתת כזה הזדמנויות לכולם. אז ככה, בהמשך למסכה של אינדולה שהשתמשתי בה, אני רוצה להגריל לכם את הקיט הזה, שזה קיט שיש בו שלושה מוצרים, יש בו שמפו, יש בו מסכה ויש בו תרסיס קרטין. אני אראה לכם את המוצרים, קראתי טיפה את האריזה, אבל זה כאילו אני עשיתי הרגע מול המצלמה, זה הגיע חדש, נשבעת. אז ככה, יש פה מוצרים בגדלים המלאים שלהם, זה לא איזה קטן, יש פה את התרסיס ויש פה את השמפו ויש פה את מסכה, בדיוק כמו המסכה שלי, בדיוק כמו המסכה שלי. אז יש פה ככה עוד מסכה, זה מין כזה קיט שלם לטיפוח השיער שאני ממש ממש אוהבת, וככה חשבתי לפני גם אחת מכן. המוצר הבא שכמה מכן יזכו בו יהיה המגן שיער הזה של ג'ול. הסברתי כבר עד כמה אני אוהבת אותו, אני חושבת שהוא ממש שימושי לכל אחת שעושה פנים, שעושה מחליקים, שמדי פעם עושה דברים בשיער, מגן על השיער בטירוף, נותן לו ריח משגע. האמת שמתי שאני שמה אותו ואחר כך מחליקה או מסלסלת את השיער, אז ממש מתנדף ריח מדהים מהשיער, אני ממש ממש אוהבת אותו, אז ככה שלוש מכן יוכלו לזכות גם בזה. והדבר האחרון הוא כמובן הסרום, שעוד שתיים מכן יוכלו לזכות גם בו. אין לי מה להגיד, יש פה מלא מלא מתנות, ממש שוות לדעתי, זה דברים שבאמת אני משתמשת בהם כאילו ביום יום וכל כך מרוצה מהם, ואני כל כך כל כך כיף לי שאני יכולה לפנק עכשיו כל כך הרבה מכן. זהו, זה היה כל הסרטון להיום, אלה כל ההגרלות לסרטון הזה. אני ממש ממש מקווה שנהנתן, אני מקווה שלמדתן, אני מאחלת המון הצלחה לכולם. תשימו לב למטה מה רשום בתיבת מידע, כי חלק מהגרלות הם יהיו הגרלות פייסבוק וחלק אינסטגרם וחלק של היוטיוב. וזהו, אני ממש ממש מקווה שנהנתם. אם נהנתם אני ממש אשמח אם תעשו לייק, אם תגיבו למטה, ואם מישהו עדיין לא רשום לערוץ שלי אני ממש ממש אשמח אם תירשמו. אנחנו נתראה כבר בסרטון הבא. ביי!